אחד יכול לספר עליו מפה להודעה חדשה. ילד טוב, ילד מופנם, ילד שקדן, ממש אוהב את הלימודים, תלמיד מצטיין. סיפור של בן זה סיפור די מורכב. צעיר שחושב לנסוע לטיול הגדול ולהגיע לאיזשהו עוד יעד בחיים, זה הטיול הגדול שעשה לו רע. בגלל זה אני כל הדברים שאני עושה באמת לעילוי נשמתו, אני רוצה להזהיר ולצעוק, כי את זה אני הבטחתי לבן. כן, זה היה בן. כמו שאתם רואים, יפה תואר, באמת, מגיל קטן, כשהוא תינוק עם טלטלים. אני ואימא של בן בגיל 7 מתגרשים, יש מלא מטענים. בן עוזב את אקו, שנתיים בתל אביב, 10 שנים באשדוד, ובכיתה י"ב הוא מגיע לאקו. אנחנו מחדשים את הקשר. בן סיים את השירות הצבאי והוא יצא ממש להתחיל לעשות משהו עם עצמו. אמרתי לו, בן, אז לכמה זמן אתה נוסע? הוא אמר לי, הוא לחצי שנה, כי חשבתי שניפגש. שאלתי לאן אתה נוסע, וממש הוא אמר לי, הודו. אבל מה שרציני פה בחדר הזה, זה זה. תסתכלו על זה. תסתכלו על איפה אני נמצא. יאללה, איזה כיף. אוהב אתכם אנשים. כתבתי לבן ממש בשדה תעופה כשהוא מודיע לי כשהוא רוצה לנסוע להודו. בן יקר שלי, שתהיה לך נסיעה טובה ובטוחה. בן, תהיה ממש זהיר, אל תיקח סיכונים מיותרים. הפיתויים גדולים במדינות האלה, כמו ישיבה עם צעירים שמנסים את כל הסוגי הסמים שבהמשך דופקים להם את החיים. בן יקר שלי, תשמור על עצמך, על הציוד, דרכון, ארנק ועוד תבדוק אופציה לאכול כשר בבית חב"ד שיש בכל מקום כמעט בעולם. סומך עליך, חייל שלי, כי בצבא הוכשרת להיות כזה. תמיד תזכור שיש אנשים בארץ שאוהבים אותך. לך לשלום ותחזור לשלום. ומכאן אני שולח לך את ברכת הכהנים. תודה על חיים, על עושר, על בכי, על צחוק. גם כשקשה לפעמים, גם אז אלוקים. אתה לעולם לא רחוק. בן נחת, אני חושב, ב-16 לשלישי מהודו. אני שולח לו אס-אמס, אם אתה רוצה שאני אבוא אקח אותך משדה תעופה, בן. אז הוא אמר לי, לא, אמא ואחותו מגיעים לאסוף אותו. ואמרתי, טוב, אז אני יוצא לתרגיל, בן צ'וק, אז תבוא ואני אראה אותך אחר כך. הוא אמר לי, אין שום בעיה. בן אושפז יומיים במחלקה הפסיכיאטרית. אמא החליטה שהיא יודעת הכל, ואוקיי, ומשכה את בן מבית חולים, ובן היה בבית. בן ניהל מחברת בבית. אתם יודעים, לתת את הרגשות בכתב, לרשום מה הוא מרגיש כל הזמן. תינוק כזה, זה היחידה של בן, הלוחמים, החברים שלו האישי, נתנו את הדרגות שלו שם, חוסם עורקים, חתמו למטה שאנחנו מבטיחים בשביל בן להישמר מכל הדברים, וזה המחברת שאני מצאתי אצל בן בבית. זה כל בן אדם בר דעת שרואה את הדבר הזה, מבין מיד מה קרה לבן. אתם רואים פה את הראש שלו, הוא מסמן את הראש, את הלב, אין קשר בין פה לפה. זה, ובן כותב, פה אני תמללתי את זה, אני רוצה להבריא לחיים.
בן מנהל את זה. זה הדף השני, וזה הדף השלישי, השני. הוא כותב, קשה לי לרשום את המילים האלה, אני רוצה להחלים ולהתרומם מהנקודה המאוד לא. וכך הוא היה כותב כאלה דפים, היה חשוב לו לכתוב. וביום שהוא עזב אותנו, זה היום חג השבועות, זה יום ממש שמחה שכולם כמו מלאכים לבנים. זה ילד שהיה במסוכנות מאוד גבוהה להשאיר אותו לבד, וכמו שאתם יודעים, בשעה 12 אמא של בן עוזבת את הבית, בן סגור בבית, בן שיחק 6 בשעת 2:30 לפנות בוקר באותו יום עם חברים, עם משפחה. היא ראתה שבן ישן, אז אמרה, אוקיי, אני אשאיר אותו לישון, אני אחזור צ'יק צ'אק. שעה 2:30, עד 2:30, מ-12 עד 2:30, יש לי את התמליל של השיחות. אני יוצאתי תדפיס של השיחות, 64 שיחות שלא נהנו. ניסו לי לחייג לבן הביתה, בן לא עונה. איריס מגיעה הביתה, רצה במדרגות, עולה למעלה, היא גרה בפנטאוז, למעלה היא צעקה בן, פתחה את החדר, פשוט בן חיבר רצועות. ותלה את עצמו שמה, בן היה ללא רוח חיים כבר שעתיים ו... זה בהודו. זה ילדי הכי יקר בעולם, זה ילדי הכי חשוב לי מכולם. בן אף על כל הסמים בהודו, באמת, כל הסמים הוא עשה. אני מנהל דף של בן, ובדף של בן כתוב עשרות מקרים שקיבלתי עליהם אישור, כן לפרסם, סיפורים מאוד קשים על שימוש בסמים. באמת, אני מביא את כל הדברים האלה לקדמת הבמה, שאנשים כן ייזהרו, מהמקרה של בן כן ילמדו, ואפילו את הטלפון שיש בו את כל ההודעות עד היום, את כל ההודעות. אין תמונה שהוא באמת, כל הגילאים אתה תראה את החיוך, כי זה היה מה שמסמל את בן. והוא חזר מאוד, הוא כבוי, כבוי לגמרי. אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם, אבא טוב. וואי, כמה זה קשה, כמה זה... אני אשקר לך אם אני אגיד שאני חזק, אני לא חזק. לבוא לפה זה כל פעם מחדש, כל פעם לנקות פה, לסדר, לדאוג שכל דבר יהיה במקום, שהסמל של הפועל תל אביב יהיה, הסמל של כפיר, כל דבר, כל נקודה זה היה בן. יום הולדת 24 עשיתי לו. הוא היה בגיל 23 במותו, אז הבאתי 23 בלונים לבנים, ואמרתי לו, בן, שמהשנה אנחנו מתחילים לספור בלונים שחורים. אני אמשיך לספור לך, בן. תשאירי לי שיר חדש חדש, שיעיר ליבי ואת מיתריי.